אנחנו פותחים את השבוע בשמחה, בחיוך, ברוגע. איזה כיף. בואו, קדימה, יש לנו עוד הרבה עבודה היום. קודם כל, כשאתה עושה עבודה, אתה צריך לבצע עבודה שאתה אוהב אותה, אז כמובן שזה עבודה כיפית, ואתה קם בבוקר עם מצב רוח טוב, ואתה פחות או יותר יודע לאן, לקראת מה אתה הולך, והעבודה שאנחנו עושים כרגע, או יותר נכון, המשימה, אני קורא לזה משימה התנדבותית, המשימה הזאת היא משימה שיש הרבה שכר בצידה, במיוחד, לא, אני לא מדבר על שכר כספי, אני מדבר על שכר נפשי, רגשי, יש הרבה מאוד, אתה מגיע לאנשים, אתה יודע שאתה עושה להם את היום, אתה גורם להם טוב.